החוק, המטרה תהיה לדבר על ססמואידיטיס, כמו שאתם רואים כאן. ססמואידיטיס, אתם תראו, אלה סוג של שתי עצמות קטנות בבסיס של האגודל ברגל, הנה אתם רואים אותם, את שתי הקטנות האלה כאן, הם הססמואיד בונס, והן יכולות לעבור באזור הזה דלקת, וכל האזור הזה באור יכול להיות אדום וכואב. בדרך כלל באנשים כמו רקדנים או דברים כאלה, הם מציינים את זה כאן, או שהם יכולים להיות להם פשוט high arch או dancers ודברים כאלה. גורם מאוד נפוץ לכאבים באזור המטטרזז. יפה. עכשיו, כאבים באזור הזה, כן, באור, בחלק הפלנטרי, תלחצו להם כאן, זה יכול להיות אדום, זה מאוד כואב להם. הבחנה היא קלינית בדרך כלל, אפשר לחשוד גם בשבר אם יש סיפור מתאים, ואז כדאי לעשות גם צילומים, אבל באופן כללי אתם תראו שהטיפול הוא די שמרני בדרך כלל, אתם רואים new shoes שיהיו מתאימים ולא יעשו לחץ על האזור הזה. יש גם עניין עם ה-high arch feet, and we are high heels. אז בדרך כלל אנחנו רוצים שהם לא יהיו עם איזה עקבים או משהו, כי high heels, עקבים קרי, לא ממש עושים טוב לדבר הזה. אז משנים את הנעליים כדי שיהיו מתאימות, כל מיני אביזרים אורתופדיים. NSAID יכולים לעזור מבחינת והזרקות, אתם רואים פה של הדברים האלה, יכולים לעזור סימפטומטית, אבל בעיקרון הטיפול הוא מנוחה, נעליים חדשות. אתם יכולים לראות שגם אם יש שבר, אז קונסרבטיב תרפי יכול להיות עם מוביליזציה. זה רוב הטיפולים. אם יש תיקונים מהעוד התוספות, בבקשה לכתוב, זה היה במילה וחצי על ססמואידיטיס. תודה רבה לכם, זה הכל.